בבקשה, אל תגרמו לי להרים את הראש, אני חטפתי איזה וירוס מהבן שלי, אני לא מאמינה שאני נמצאת כאן בכלל היום. אוקיי, אנחנו ממשיכים מאיפה שהפסקנו. חלומות יוסף. ליוסף היו שני חלומות. חלום הכוכבים וחלום השיבולים. ושניהם? שיבולים. גיא, מה המשותף לשני החלומות של יוסף? החלום הראשון, הירח, השמש והכוכבים משתחווים לו. החלום השני, השיבולים של האחים שלו משתחווים בשדה לשיבולים שלו. יפה, אנחנו מתקדמים. ובכן, לא היו אלה סתם חלומות, אלא חלומות נבואיים, המסמלים את מה שעומד להתרחש. רואי, יש לך מה להוסיף לנו על החלומות של יוסף? זה הרי הרבה יותר עמוק מזה, אתם לא רואים? כל הזמן אנחנו מדברים בולשיט על החלומות ואנחנו אף פעם לא שואלים את עצמנו למה הוא חולם. מי זה יוסף בכלל? יעקב, אבא של יוסף, אוהב אותו יותר משאר האחים, בגלל שהוא הילד שלו מרחל, שאותה אוהב יותר מכל שאר אנשים. כשרחל מתה, האבא מתפרק מרוב צער. הוא לא מתפקד. ורק אז יוסף מתחיל לחלום. מה, מה, שלא יחלום? אמא שלו מתה, אבא שלו בסרטים, האחים שלו שונאים אותו, כל מה שנשאר לו זה לחלום. בחלומות יותר טוב לו. שיבולים, השתחוויות, בלגנים. אגב, שיבולים זה הגבעולים של החיטה. יוסף לא צריך שישתחוו לו, הוא לא צריך את כל הקשקוש הזה. מה שבסך הכל הוא צריך זה... אהבה. אבא, הברז במטבח מטפטף. אתה צריך כסף לארוחת צהריים? לא. תודה. שניים מנסים. הלאה. בוא לפה. הופ, סבב.
אבא? אבא? שלום, הגעתם למשפחת אפלבאום. אף אחד לא מריץ פה טלפונים, אך אם תשאירו הודעה, תחזור גיא, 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 תוריד את הדם שלך, אדוני. גיא, אני רוצה לך. אני רוצה אותך עכשיו. גיא, גיא, כבר. בסדר? מה, היה לכם הולדת או משהו? לא. אתמול היה יום האם. מה, שכחת? רואי, חכה, זה ייקח עד דקה. אני יודעת שקשה לך עכשיו, אבל אני חושבת שכדאי שתיקח את עצמך בידיים. תנסה להשתתף יותר בכיתה. מה? תחזור על החומר בבית. אנחנו נתגבר ביחד, אתה תלמיד טוב, אני יודעת. אוקיי, בסדר? טוב, אוקיי. היי. מה קורה? חייב אתמול. משקף, כן. זו אותה. מה? מה אתה עושה? מה אתה רוצה? שנייה. תגיד לי מתי אני רואה אותך שוב. מה? לא, פשוט היה לי ממש כיף, אני רוצה לדעת מתי אני רואה אותך שוב. מה אתה מדבר? תגיד לי מתי אני רואה אותך שוב. בואי, לא, אנחנו הולכים. אתה לא מבין שהיא לא רוצה אותך? תעזוב אותה! אתה חושב שאתה עושה את זה, קחו. יתום מחורבן, אתה נראה אבא שלך שלא עושה שום דבר. אתה אפס. אפס. למה אתה מסתכל? אתה שקרן! הכל בסדר, אני כאן. אל תדאג, יהיה בסדר. מותר לך לבכות, בסדר.
עכשיו אני צריכה ללכת. אתה יודע שאני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, אמא.